לא הרבה משפחות שהם באו מאזור אל כסדים, זה מקום שנראה שם אברהם אבינו. אתה לא יודע על זה. והיו פה אנשים אשכנזים, אבל רובם ככולם עזבו. חלק לזקנה וחלק עזבו למקומות אחרים. מה שיש פה היום זה אנשים שבאו מחוץ לארץ, שקנו פה בתים והשאירו אותם כביכול. ומאיפה הם הגיעו? חלק בצרפת, חלק מדרום אמריקה ומארצות הברית, אבל הם לא גרים פה. הם לא גרים פה, הם בתים עזובים. זה המצער שבעניין. תודה רבה. עכשיו נסביר לכם קצת על ה... תודה רבה לך, אדוני. מה אברהם אסלאני? כאן תזכירי. תודה רבה. תודה רבה לך, אדוני. אנחנו פה נמשיך עם השדרן שלנו בהסבר על השכונה ועל הרומניוקים. בוא תספר לנו שנייה. אני אסביר לכם עכשיו על הרומניוטים. הרומניוטים הם בעצם קהילה יהודית שהיא לא אשכנזית ולא מזרחית. שיש בזה סוג של אמירה שכאילו כולם יכולים להיות ביחד. הרומניוטים הם הגיעו מאזור אסיה הקטנה, מאזור קונסטנטינופל, שהייתה הבירה של רומא הקיסרית, ובגלל זה קוראים להם הרומניוטים.